שלום שוב כולן וכולם, אני איינה סנאור, פיזיותרפיסטית מוסמכת, והיום אני אראה לכם תרגיל לאיזון שריר האיליופסואס. זה השריר שמכופף את הירך, מקרב את הברך לכיוון הבטן. אנחנו רוצים לעשות את המתיחה הזו בצורה אסימטרית, שתדמה כמה שיותר הליכה, ריצה, או באופן כללי את התפקוד היומיומי שלנו. בשביל זה אנחנו נצטרך קיר וכיסא. אני אדגים לכם את זה קודם על הקיר ואז על הצד השני, כדי שתוכלו לראות מה אני עושה עם הרגל השנייה, עוד מעט תבינו. אז אנחנו נתמקם ליד קיר, הרגל שהולכת להיות על הרצפה, הולכת להיות צמודה לקיר, הרגל השנייה מונחת על הכיסא. כשאתם מגיעים למנח הזה, אני רוצה שתהיו כמה שיותר רפואיים. הסיבה שיש לי פה את הקיר זה שהרגל הישרה לא תיפול החוצה. אני אדגים לכם את זה עוד מעט הפוך. אז כפי שאתם רואים, רגל שמאל שלי נוטה ליפול החוצה. אני ארצה את הקיר שימנע ממנה ליפול החוצה, או שאני יכולה לשים כמה קוביות יוגה, ספה, או משהו אחר שימנע מהרגל ליפול החוצה. כשאני במנח הזה, אני רוצה להיות כמה שיותר רפויה עם שאר הגוף, ואני אתחיל קיבוצים עם הישבן של הרגל הישרה. אני ארצה לקבץ ולהרפות. אנחנו נבצע את התרגיל הזה בשני צדדים. המטרה היא לבדוק מה ההבדל בין צד ימין לצד שמאל. אתם תבצעו בין 20 ל-30 קיבוצים לכל רגל. מי מכם שקצת חסר טווח בערך, תוכלו ממש להרגיש מתיחה עדינה באזור הזה. זה שריר האיליופסואס שעושה למעשה את התנועה הזו. התרגיל הזה הוא אחד מסדרת תרגילים שיכולים לעזור נגד כאבי גב תחתון, או באופן כללי לאיזון אגן וכופפי ירך בין צד ימין לשמאל. אם אהבתם את התרגיל, אתם מוזמנים לחלוק אותו עם חברים שלכם וחברות שלכם. אם יש לכם שאלות אליי, מוזמנים לשאול. נתראה בהקדם.